תודה, ואני מתחילה. אז בוקר טוב וברוכים הבאים למי שהגיעו לראות יותר טוב, או להכיר את האפשרות הזאת שבכלל אפשר לראות יותר טוב. רוב האנשים עדיין מופתעים מהרעיון הזה, ואני מאוד שמחה להפתיע, אני מאוד שמחה להיות כאן איתכם הבוקר. כותבים לי שאין קול. אה, יש קול, זה בסדר. אוקיי, אז אולי זה אצלך, תבדקי. אז קודם כל אני רוצה להתחיל בתודה. תודה לשלומציון, קולגה שלי, שאנחנו משתפות פעולה בהרבה תחומים, והיא כאן כדי לתמוך בי ולהקליט את ההרצאה, אז תודה שאת פה. תודה לכם שהגעתם, שאתם מקדישים מזמנכם לשמוע על רעיון חדש. אולי מי שכאן פעם ראשונה אומרים, טוב, אולי אני אבזבז שעה, אולי אני ארוויח משהו. אז קודם כל תודה שבחרתם להשקיע את הזמן פה. איתנו. תודה כמובן לביז מייק ביז, שנותן לנו את הפלטפורמה להרצאות האלה שבהם אנשי מקצוע באים ונותנים מהידע שלהם, וכל מי שרוצה לבוא ולקבל ידע וכלים, מוזמן לבוא ולקבל באהבה. בוקר טוב, תמי, ברוכה הבאה. טוב לראות אותך. אז על מה נדבר היום? היום נדבר על האפשרות לשפר את הראייה. ואיך אפשר לעשות את זה, נכון? בשביל זה באתם. אני מניחה שמי שכאן נמצאים, כי משהו ברעיון הזה גירה אתכם, כי אמרתם, וואי, באמת אפשר לשפר את הראייה? באמת אפשר להיפרד ממשקפיים בכל גיל? איך עושים את זה? אז היום אני אספר לכם איך עושים את זה. אנחנו גם נתרגל ביחד, וכמו שכתבתי כשפרסמתי את ההרצאה, שואלים אותי, השיטה הזאת מתאימה לבעיה כזאת, או שהיא מתאימה לבעיה אחרת, לקוצר ראייה, לרוחק ראייה, לצילינדר, לקטרקט, לכל מיני בעיות ראייה שכל אחד נתקל בהם בחיים שלו. שואלים אותי אם אפשר בכל גיל לשפר את הראייה, בכל מצב אפשר לשפר את הראייה. אז היום אני אתן תשובות גם לשאלות האלה, והתשובה הראשונה שלי היא שאני מאמינה שבכל גיל אפשר לשפר את המצב. כמעט כל מצב אפשר גם לשפר אותו, לא כל מצב אפשר להחזיר לקדמותו בזמן שנותר לנו לחיות כאן. יש דברים שנצליח לתקן עד הסוף, ויש דברים שלא, אבל גם את מה שלא נצליח לתקן עד הסוף, המוח שלנו הוא קסם, והיום אנחנו נבין קצת את הקסם הזה, שמאפשר לנו להתגבר על כל מיני הפרעות שלא נצליח לתקן, שאנחנו סוחבים איתנו כל החיים כבר, בעיות שהצטברו, אבל בעיקר אני אומרת, לא לכל אחד מתאים להוריד משקפיים בדרך טבעית, ולא לכל אחד מתאים גם להוריד משקפיים בדרך שאני מציעה, שזאת שיטת ברואריס, שאותה אני פיתחתי, והיום למי שנמצאים פה, אני אעזור לכם להרגיש ולהבין אם השיטה הזאת יכולה לעזור לכם. אוקיי? תמיד חשוב לי, כל בן אדם שמגיע אליי, לבדוק אם אני יכולה לעזור. כי לבעיות כאלה או לבעיות אחרות, לפעמים אני מגלה כל מיני שמות של בעיות שהן חדשות לי, אני לומדת את ההפרעה ואני לומדת אם אני יכולה לעזור או לא יכולה לעזור. אבל הרבה יותר חשוב לי לראות אם אני יכולה לעזור לבן אדם שמגיע אליי. כי מה זה אומר? זה אומר שזאת שיטת תרגול ייחודית שהיא מבוססת על תחושתיות. זה אומר שאנחנו מרגישים את מה שקורה בגוף, ואנחנו יכולים לעבוד עם התחושה הזאת כדי לשפר את הראייה. כשנתרגל, אתם תרגישו. ומה שאנחנו נחפש להרגיש זה תחושת רווחה בגוף, וכבר אני אספר לכם למה. אז קודם בואו נדבר על מה זה העיניים ואיך נוצרות הפרעות בעיניים ובמערכת הראייה. אז אני מאנשי הטיפול שאנחנו מאמינים שכל איבר שיש בו בעיה, הוא לא נמצא לבד במערכת, כמו שאף ילד הוא לא לבד במשפחה, נכון? כשיש בעיה עם ילד מסוים זה משפיע על כל המשפחה, או שהמבנה המשפחתי משפיע על הילד ואז צריך הדרכת הורים או טיפול משפחתי או משהו אחר. ככה גם העיניים בתוך המערכת הזאת. ואיפה נמצאות העיניים? בראש המערכת,
זה אומר שהן מושפעות מהיציבה שלנו ומעלה, הן מושפעות מכל מה שקורה בגוף, וזה הדבר הראשון שבואו נראה שהעיניים יושבות על האוזניים, על הלסת, על העורף, על הכתפיים, עד כפות הרגליים. זה אומר שאם יש לנו כאבי כתפיים, הם משפיעים עד מערכת הראייה. עוד מעט אני אתן קצת יותר דוגמאות. אבל הנה הדבר הראשון שמשפיע על העיניים שלנו, ואני מזמינה אתכם רגע להסתכל על עצמכם במסך, אולי תפתחו מצלמות ותראו את עצמכם, או שתעשו מצב שאתם יכולים לראות את עצמכם. תתקרבו ותסתכלו באיזה זווית אתם פונים אל המסך. ואם זאת הזווית הקבועה שאתם יושבים מול המסך. ואם הזווית הקבועה הזאת יוצרת איזשהו מתח או עומס, אם תשבו ככה לאורך זמן, ובכלל שימו לב איך אתם יושבים מול המסך, צופים, בבקשה אפשר לשתף בצ'אט, אבל אני נשמור למיקרופונים סגורים, אוקיי? שימו לב באיזה זווית היא קבועה, ואפילו אם יש לכם טלפון ביד, תחזיקו אותו לרגע, תסתכלו עליו, בדרך שאתם קוראים הודעות או כותבים הודעות, ושימו לב לצורת ההחזקה שלכם את הטלפון, כשאתם מחזיקים איך אתם יושבים מולו, איך אתם בדרך כלל כותבים, מה המרחק של העיניים שלכם מהמסך, ואם יש משהו במפרק שפתאום מרגיש לכם שהוא התקבע באיזשהו אופן מקובע כזה, שאנחנו מחזיקים את הטלפון ואנחנו יוצרים כאן איזושהי התקבעות, וההתקבעות הזאת לאורך כל הדרך משפיעה עד העיניים, אבל העיניים גם מקבלות את הקרינה של המסך בדרך שאנחנו יושבים מול המסך, בדרך שאנחנו מחזיקים את הטלפון, הן מושפעות גם מתאורה מלאכותית, מזה שאנחנו נמצאים בתאורה בשעות שהן לא מותאמות לביולוגיה שלנו. הרי אנחנו לא מחשיכים את הבית עם השקיעה, אלא אנחנו מדליקים אור, גם של תאורה מלאכותית וגם בשעות שלא מותאמות למוח ולעין, והעין שלנו מתמודדת עם כל זה. עכשיו, העיניים, יש בהם עוד סוד. העיניים הם בעצם פתח ניקוז. ומה זה אומר פתח ניקוז? יש לנו בגוף 7 פתחי ניקוז, שדרכם הגוף מפרק פסולת מכל מיני סוגים, פסולת של תוצרים שאנחנו לא צריכים בגוף. לא את כל הפסולת שאנחנו מכניסים לגוף, הגוף מצליח לפרק. למה? כי אנחנו בעידן תעשייתי. אנחנו נושמים חומרים תעשייתיים, שותים, לפעמים חומרים תעשייתיים, אוכלים. כל מי שאוכל היום דגים, יש פה מי שאוכלים היום דגים, אתם יכולים להרים יד. כל מי שאוכל היום דגים, תודה אילון על השיתוף פעולה, כל מי שאוכל היום דגים אוכל גם, לצערנו, מיקרופלסטיק. למה? כי באוקיינוסים יש כמות של פלסטיק כמעט זהה לכמות הדגים. הדגים שאנחנו אוכלים הם דגים גדולים, שהם בדרך כלל אוכלים דגים קטנים יותר. כשיש כל כך הרבה פלסטיק, דגים לא יודעים להבדיל בין פלסטיק לדג, והם אוכלים את מה שהם רואים. הם אוכלים הרבה פלסטיק, ואנחנו אוכלים את הדג שאכל פלסטיק. אילון, אתה מצביע כי אתה רוצה לומר משהו? או... כן, כן, חשבתי שזה מלאים בכספית. גם שזה כסף. כל פעם כשאני מכין את הדג, אז אני מסיר את החלק החום שיש למטה. תודה על השיתוף. כן, בדגים, דגים היום, פעם זה היה מוצר בריא, היום אנחנו יודעים שאנחנו אוכלים יחד איתו את כל הזיהום שזרקנו לאוקיינוסים. אוקיי, אז הגוף שלנו מפנה פסולת דרך הפתחים שלו, והעין זה פתח ניקוז מאוד מיוחד. אתם יכולים לדמיין מה ההבדל בין העין לאוזניים או לפה? עין זה הפתח ניקוז עם המסננת. זה כמו שיש לנו צנרת בבית, שדרכה מתנקזים המים, ויש פתח אחד שיש עליו מסננת. איפה תצטבר הפסולת מכל המערכת? סביב המסננת. מה זה המסננת הזאת? זה רשתית וזגוגית וקרנית, ושכבות מאוד מאוד עדינות, שדרכם אנחנו מנקזים פסולת החוצה, אבל
כל השכבות העדינות האלה, ביניהם מצטברת הפסולת שהגוף לא מצליח לפרק. אז סביבת העיניים היא כל כך רגישה, והיא אוספת בתוכה, לא סתם באירידיאולוגיה אומרים שהעיניים הם מפה לגוף, שהם מפה לבעיות כאב. כי בעיניים מצטברת הפסולת שהגוף לא מצליח לפרק. ומה שאני גיליתי, זה שדרך תרגול פשוט אפשר להשיג כמה דברים. סיפרתי לכם על הגורמים, אבל עכשיו אני אספר לכם על הפלא, לדעתי הכי מופלא של הגוף האנושי, וזאת הנוירופלסטיות של המוח. שמעתם על התכונה הזאת? הנוירופלסטיות של המוח? הנוירופלסטיות של המוח זו תכונה של המוח, שמאפשרת לו בכל גיל לבנות קשרים חדשים ותאי עצב חדשים לכל מערכת. פעם סיפרו לנו שבגיל 25 כזה המוח מפסיק להתפתח, נכון? ושמאז מתחילה רק נסיגה. היינו מגיעים לגיל 25, המבוגרים היו מברכים אותנו בצחוק, הנה הגעתם לגיל שממנו רק אפשר לרדת. אבל זה לא נכון, זה לא נכון, כי המוח יכול לבנות קשרים עצביים חדשים בכל גיל, ואנחנו יכולים לגרום למוח שלנו לבנות מערכת ראייה חדשה, נתיבים עצביים חדשים, במקום אלה שנשחקו. דיברתי על הפסולת שהצטברה סביב העיניים, אז אחת המטרות של התרגול היא שננקה את הפסולת הזאת, ועוד מעט אנחנו נתחיל כבר בתרגיל שאתם תרגישו את זה, אבל כל תרגיל ותרגיל שפיתחתי בשיטה, הוא גם משפיע על הפעילות העצבית במוח ועל קשירה של קשרים חדשים. ואיך זה קורה? זה קורה בגלל שבדרך הזאת אנחנו עובדים עם כל הגוף. ברוב השיטות לשיפור ראייה, שיטות טבעיות של תרגול, התנועה היא מהכתפיים ומעלה. רוב התנועה היא רק של העיניים כשהגוף לא זז. העיניים בתנועה, עוקבים אחרי חפץ, עוקבים אחרי כל מיני דברים ומחזקים את שרירי העיניים. בדרך שאני פיתחתי, זו דרך הפוכה. בדרך הזאת העיניים ממוקדות והגוף כולו בתנועה. עוד מעט אנחנו נעבור לתנועה הזאת. כשהגוף כולו בתנועה מצד לצד, ואנחנו חוצים את קו האמצע שלנו כשהעיניים ממוקדות, אנחנו גורמים למוח לקשור קשרים עצביים חדשים למערכת הראייה. וזה דבר מאוד פשוט ומאוד קל ומאוד נעים לתרגול, והמוח שלנו מאוד משתף פעולה. הדבר השני היפה שקורה דרך התרגול, וזה יהיה התרגיל הראשון שנעשה, קורים עוד שני דברים דרך התרגול. בואו נדבר על הדבר הראשון וננסה אותו. אמרנו שהעיניים שלנו יושבות בראש המערכת, שהן מושפעות מהיציבה שלנו. לדוגמה, מתרגלת בת 52, הגיעה אליי בכלל עם שחיקת ברכיים, היא הגיעה אליי לפני ניתוח להחלפת ברך, והיא אמרה לי לפני הניתוח, אני רוצה לנסות את השיטה שלך. תוך כדי תרגול הבנתי שגם יש לה בעיות ראייה, זה היה לפני שהתחלתי לפתח את השיטה הזאת לשיפור ראייה. היא הייתה הראשונה בעצם שעבדתי איתה עם העיניים, היא הגיעה לפתור בעיות ברכיים, ואמרתי לה, אוקיי, העיניים והברכיים הן משפיעות אחת על השנייה, כשגיליתי שיש לה גם בעיות ראייה. היא הייתה בפיזיותרפיה לעיניים, והיא אמרה לי, יש לי שחיקה של גיל, 3 זוגות משקפיים למרחקים שונים בתוך 2 ואמרתי לה, אוקיי, אנחנו נעבוד עם הברכיים ועם העיניים בו זמנית, כי הן משפיעות אחת על השנייה. והיא אמרה לי, אבל אני לא מבינה איך. אז בואו רגע, כדי להרגיש את הקשר בין עיניים לברכיים, שימו לב לאיך שאתם יושבים, תניחו את הידיים על הברכיים, תרגישו את התנועה של הברכיים, קצת תסיטו אותם לכיוון שהם מושכים אליו. נגיד, אם הם טיפה נשענות ימינה, תדחפו אותם עוד טיפה ימינה. אם הם עומדות נוקשות במקום, תדחפו אותם עוד קצת למקום. אם הם טיפה שמאלה, תדחפו אותם עוד קצת. ושימו לב איך התנועה הזאת בעצם מגיעה עד העין. כשכואב לנו בברך ואנחנו הולכים עם ברך שחוקה שנשחקת תוך כדי הליכה, כל הדרך, לאורך כל הדרך נשחקת. הגב התחתון מקבל דפיקות כאלה קטנות וכואבות מההליכה. זה מגיע עד העורף ועד המערכת העצבית
של העין. ותוך 3 חודשים הניתוח של אותה גברת מתוקה ירד מהפרק, והיא נפרדה מזוג משקפיים אחד, היא שיפרה ראייה למרחק אחד, אחר כך היא נפרדה גם מזוג משקפיים שני. בפיזיותרפיה שהיא הייתה כבר 3 שנים, אמרו לה, מה את עושה? סיימת, כאילו, פתאום תוך חודשיים קרה תהליך מאוד מאוד מהיר, וזה כי עבדנו יחד עם המקור, יחד עם הברכיים. עוד דבר שהוא הרבה יותר פשוט, מכאן יושבים הרבה שעות מול המחשב, עובדים הרבה שעות מול המחשב, בטח יש כאבי כתפיים, למי שעובדים הרבה שעות מול המחשב, או בכלל בעולם המודרני, רובנו סובלים מכאבי כתפיים. העומס הזה יוצר כאן אזור סגור ומקובץ. הקיבוץ הזה מגיע עד לעורף, ומגיע פחות זרימת דם אל מערכת הראייה שיושבת פה. מגיע פחות זרימת דם, מגיע פחות חמצן, לאט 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 המערכת מתנוונת. אז מה שאנחנו נרצה לעשות זה גם לשחרר את הכתפיים וגם להזרים דם אל מערכת הראייה. מוכנים לתרגל? תרגול ראשון? סמנו לי שאתם מוכנים, ולפני שנתחיל, תודה סימה, איזה כיף שאת פה. לפני שנתחיל כמה כללים לתרגול. אמרתי שהעיניים ממוקדות והגוף כולו בתנועה. אז העיניים ממוקדות בלי מאמץ, במקום שאנחנו יכולים להסתכל עליו ואנחנו לא צריכים להתאמץ כדי להחזיק במיקוד, אלא העיניים נינוחות כמו כדור בתוך ארסל. בואו נדמיין את העיניים שלנו כמו כדור בתוך ארסל ונתחיל לזוז בעדינות מימין לשמאל, וניתן לעיניים לנוע בחופשיות כשאנחנו מסתכלים על איזושהי נקודה. אוקיי, אנחנו מסתכלים על איזושהי נקודה, ואנחנו זזים בעדינות, כאילו יש לנו פה גולה שאנחנו רוצים לסובב אותה בתוך העין יחד עם התנועה ימינה ושמאלה. אז זה הכלל הראשון, העיניים מכוונות לאותה נקודה, אבל בנינוחות. אוקיי? הכלל השני אומר שאנחנו רוצים לייצר רווחה בגוף. אם הראייה מושפעת מבעיות כאב, אנחנו רוצים לשחרר אותם ולפתוח אותם. אז אנחנו בתשומת לב שטווח התנועה שלנו מייצר רווחה, שהוא עושה לנו טוב, שהוא נוח, אוקיי? אנחנו לא נתאמץ עם התנועה באופן שמייצר כאב. וזה הדבר הכי חשוב, אני קוראת לזה כאב פותח וכאב סוגר. כשאנחנו מתחילים לעבוד עם הגוף, מתעורר לפעמים כאב. כאב סוגר זה כאב שהגוף לא רוצה ממנו. כאב שהגוף אומר לו די. מכירים כאב סוגר? בטוח מכירים. כאב פותח לא כולם מכירים, וזה כאב טוב שהגוף אומר כואב לי, אבל תני לי מזה עוד. מכירים כאב כזה? נגיד כשאנחנו מקבלים מסאז' ואנחנו אומרים וואי זה כואב, תמשיכי. מכירים? או כשאנחנו עושים מתיחות, אנחנו מותחים, זה נעים, זה מתחיל להיות כאב נעים, אם נמשיך יותר מדי, זה יהיה לא טוב. מכירים את הגבול הזה? יופי. זה הגבול הכי חשוב. מי שלא מכיר את הגבול הזה, אני מבקשת לא להמשיך לתרגל איתי, אפשר לקבוע איתי פגישה אישית ואנחנו נחפש אותו ביחד. אז רק מי שמכיר את הגבול של בין כאב סוגר לכאב פותח, נמשיך, אבל לרגע אני אקח שלוק מים, ובינתיים אם יש שאלות מוזמנים לכתוב בצ'אט. אוקיי, אז יש לנו 2 כוונות בתרגול הזה, עיניים מכוונות וגוף בתנועה. ברגע שלא נוח לנו להתמקד על אותה נקודת מבט, אנחנו מחליפים ומסתכלים לנקודה אחרת, גבוהה יותר, נמוכה יותר, ימינה או שמאלה, כל הזמן נגוון. בואו נתחיל לזוז מימין לשמאל. נדמיין שיש לנו חוט שעובר לאורך הגוף. אפשר למשוך קצת בשערות של הקודקוד ולהרגיש את החוט הזה נפתח, ואיך אנחנו כמו איזה בובה על חוט מתנדנדים קצת קדימה ואחורה. ואנחנו סביב הציר הזה מימין לשמאל, כל הגוף בתנועה מימין לשמאל. שימו לב כל פעם עם התנועה, בינתיים העיניים משוחררות, עד איפה המבט שלכם מגיע. כל פעם עד איפה המבט מגיע, ואם כל פעם כשאתם פותחים ומרחיבים את התנועה, האם גם שדה הראייה מתרחב, והאם אתם רואים כל פעם נקודה רחוקה יותר, וזאת ההשפעה הכי פשוטה של
הגוף שלנו והיציבה שלנו על שדה הראייה. ועכשיו תשימו לב אם אתם שומעים כל מיני קולות וחריקות תוך כדי תנועה, או אם אתם מתחילים להרגיש הפרשות מהעיניים תוך כדי תנועה. אם אתם שומעים קולות וחריקות מהצוואר, מהכתפיים ומהעורף, זה אומר שאנחנו מנקים פה את מה שתקוע ומפריע בדרך לעיניים. אם אתם מרגישים כבר הפרשות, אז מה שאתם מנקים כבר מתחיל להתנקות החוצה. ובואו נעצור רגע את התנועה, ניקח כמה נשימות מהאף אל הבטן, נבחר נקודה שאתם רואים אותה קצת מטושטש, ובא לכם לראות אותה יותר טוב. מי שעם משקפיים יכול לראות נקודה שעם משקפיים אתם רואים טוב, ובלי משקפיים רואים אותה מטושטש. תבחרו נקודה כזאת, תראו את ההבדלים, מי שעם משקפיים תראו את ההבדלים, בין עם משקפיים לבלי משקפיים, מי שנוח להם כבר להוריד משקפיים, תורידו כבר עכשיו, ומי שלוקח להם זמן להרגיש ביטחון בתנועה, תישארו עם משקפיים עד שתרגישו בנוח. אוקיי? מוכנים? בואו נתחיל. שימה את איתי, אילונה אתה איתי, איזה כיף. תודה. אז בואו נבחר נקודה שהעיניים ממוקדות בה. ניתן לראש ליפול לצד אחד, ניתן לו אחר כך ליפול לצד השני. נרגיש אם העורף רוצה עוד מתיחה קטנה, נשהה רגע כשאנחנו מגיעים לסוף, נרגיש את המתיחה, וניקח את הראש מאחורה בחזרה אל הכתף. אתם לא צריכים לראות אותי או לעשות את התנועה מדויק כמוני, אלא רק לשמוע אותי ולזרום עם תנועה שזורמת מתוך הגוף, העיקר זה כל הזמן להמשיך בתנועה שזורמת עם הגוף. ובואו קצת נתקרב אל אותה נקודה וקצת נתרחק, תוך כדי תנועה ימינה ושמאלה, הסנטר זז פעם ימינה ופעם שמאלה, ונתחיל עם סיבובי כתפיים לאחור, תוך כדי שאנחנו מסתכלים על נקודה, מתקרבים ומתרחקים. שימו לב שהסיבובי כתפיים בקצב שנוח לכם, אנחנו מחממים את הכתפיים, וניתן לעורף ולראש לזוז תוך כדי הסיבובים, ניתן להם גם להשתחרר. נשים לב שהסנטר פעם מתקרב אל החזה ופעם מתרחק מהחזה, פעם מתקרב לכתף והכתף מתקרבת אליו, ופעם הם מתרחקים ונפרדים, וננסה את זה עוד פעם אולי, פעם עם החזה, פעם עם הכתף. ובואו נתחיל למתוח את הזרועות לצדדים עם כל תנועה, זרוע מותחת לצדדים, עד שאנחנו מרגישים זרם נעים בקצות האצבעות. העיניים ממוקדות על אותה נקודה, אנחנו מותחים לצד אחד, ואחר כך מותחים לצד שני, ונותנים לראש ככה להימתח יחד עם המתיחה. העיניים ממוקדות, הידיים, הזרועות מותחות, והראש זז מצד לצד. שימו לב שהאגן משוחרר, ובואו קצת נדחוף יחד עם האגן עכשיו קדימה ואחורה או ימינה ושמאלה, נוסיף דחיפות עם האגן למתיחה הזאת, נשלב אצבעות ונמתח זרועות קדימה, ונבחר נקודה שאנחנו מסתכלים עליה ימינה. או למעלה או למטה, נבחר נקודה שאנחנו מסתכלים עליה ימינה, ונתחיל לשחק עם מתיחות של הזרועות מימין לשמאל. העיניים ממוקדות ימינה, הזרועות מותחות אותנו מימין לשמאל, אנחנו בתשומת לב, אם יש לנו פה מתח בעורף, אז אנחנו רוצים לשחרר אותו, נעגל את התנועות קדימה, נדחף את הזרועות קדימה במקום למעלה כדי לייצר יותר גמישות, נדחף אותם הצידה ולמטה, וממש נשחק עם המתיחות של הזרועות לכל הכיוונים. נשים לב למתיחה בעורף שהיא נוחה תוך כדי תנועה, שהיא מייצרת, אם היא מייצרת כאב, שהיא מייצרת כאב פותח, ובואו נעזוב את הזרועות, נשחרר, נניח אותם על הברכיים, נשען קדימה עדיין כשהעיניים ממוקדות ימינה, נשען ונחליק את כפות הידיים על הברכיים, על הירכיים עד הברכיים. נשען קדימה ונחליק את כפות הידיים ונחזור אחורה. נשען, נחליק קדימה, הפעם נחליק עוד קצת, כמה שבא לנו להחליק גם אחרי הברכיים.
וניתן לגוף להיות נופל ולהימתח כלפי מטה תוך כדי התנועה הזאת, כשהעיניים ממוקדות על אותה נקודה. אם לא נוח לנו, נחליף נקודת מבט. אוקיי? נחליף לנקודה אחרת, הפעם משמאל. ובואו כולנו, מי שעוד נוח לו שימשיך, אבל מי שלא נוח לו, נחליף לשמאל, ונבחר נקודה או גבוהה יותר או נמוכה יותר ממה שבחרנו קודם. נסתכל שמאלה או גבוה או נמוך, ובואו נרגיש את כפות הרגליים על הרצפה, ונתחיל לשחק עם כפות הרגליים על הרצפה, נעמוד כאילו נשען רק על האצבעות. ניקח את העקבים אחורה, נשען רק על האצבעות. כשאנחנו מסתכלים שמאלה. נחזיק בברכיים, ונשען קדימה ואחורה, ואז הברכיים נפתחות ונסגרות. נפתחות למתיחה ונסגרות. וכל הגוף מתנדנד בקצב נעים, ואנחנו בודקים מה בגוף רוצה להצטרף לתוך התנועה הזאת. אם הזרועות רוצות אולי להישען על הירכיים ואז נרד עוד יותר נמוך. אם הגב רוצה להישען יותר אחורה, נרגיש אם כל האצבעות נוגעות ברצפה ונעבור אצבע אצבע וננסה ככה לדרוך רק איתה. זה לא כל כך אפשרי בדרך כלל לדרוך אצבע אצבע בנפרד, אבל ננסה ברעיון. מהאגודל, נרגיש איזה חלקים של האגודל נוגעים ברצפה, זה יכול להיות גם בנעל, לא רק ברצפה. נעבור לאצבע השנייה. ככה כל אחד בקצב שלו תעברו על כל האצבעות. אם לא נוח לכם כבר להחזיק באותה נקודת מבט, תבחרו נקודת מבט רחוקה. הכי רחוקה שאתם יכולים להסתכל אליה בחלל שאתם נמצאים בו, גם אם היא מאחוריכם, מאחורי הגב, גם אם היא מחוץ לחלון, אתם יכולים להסתובב ולהסתכל רחוק. ובואו נמתח את הרגליים והידיים קדימה, ונדפוק עם העקבים קדימה וננער את הזרועות. הזרועות או קדימה או לצדדים, ננער את הזרועות, דפיקות עם העקבים כשאנחנו מסתכלים רחוק. נוסיף לזה תנועה מימין לשמאל, שהגוף מסתובב מימין לשמאל, ואז אנחנו כאילו שוחים לאיזשהו מקום, או ככה תופחים על המים, וכל הגוף מימין לשמאל, הגוף בתנועה מימין לשמאל, ואם התעייפנו נניח את כל כף הרגל וננסה לדרוך רק על החלק החיצוני של כף הרגל, רק על הצד, ונניח כפות ידיים על הברכיים ונשען קדימה, נניח כפות ידיים ונשען קדימה, כל פעם נניח כפות ידיים ונשען קצת קדימה, ואפשר שוב לגוון בנקודת מבט, אלא אם כן נוח לכם עדיין עם אותה נקודה, תמשיכו בה. ובואו ניתן לגוף לשקוע לתוך המתיחה הזאת. אפשר להחליף עכשיו לנקודה מאוד קרובה לגוף, נגיד בין הרגליים, או אפילו על החולצה, או על המכנס. נשלב ידיים ככה באופן נעים כזה, מחבק, או איך שנוח לנו. נתנדנד מימין לשמאל כשאנחנו מסתכלים על נקודה אחת מאוד מאוד קרובה. נדרוך רק על הכרית הקדמית של כף הרגל. הידיים יכולות לחבק את הגוף או להיות באוויר, איך שנוח לנו. כזה. שנייה. ידיים שלובות, מחבקות וזזות מצד לצד כשאנחנו במבט מאוד קרוב אל הגוף, ובואו נהפוך את זה למעגלים, מעגלים, הגוף כולו במעגלים, והגוף נשען אחורה בנינוחות, הגב נמתח, נדבק אל המשענת, ואחר כך הגוף מושך אותו קדימה במעגלים נינוחים, ונחפש גם מעגלים לצד השני. ונשקע בנינוחות בתוך המעגל הזה. אם בא לנו תנועה נמרצת, אז אפשר לעשות את זה מהר, ואם בא לנו תנועה רכה ונינוחה, אז נעשה את זה ממש ברכות ובעדינות, כשהמבט קרוב.
ובואו ככה נוריד את הזרועות מצד של אחת הירכיים, נחליק אותם על הירך, נבחר נקודה משמאל לרגל, נסתכל עליה, נרד כמה נמוך שנוח לנו ונעלה. נחליק על הירך, נגיע לברך, נרד מהברך עוד כמה שנוח לנו. ניתן לכל הגוף להישען ולשקוע ולהתמתח כשאנחנו נמוך. ניקח כמה שאיפות כשאנחנו נמוך, וכשנוח לנו לאט, לאט, לאט או מהר, איך שנוח לנו, נעלה כשהעיניים ממוקדות על אותה נקודה. נשים לב שאנחנו גם בקצב שנוח לנו להישאר ממוקדים, וגם בקצב שנוח לנו לזוז. ואחר כך נעבור גם לצד השני, לירך השנייה, נבחר נקודת מבט מימין, נחליק על הירכיים, לאורך הירכיים עד הברך ונרד למטה, למטה, למטה. נעלה קצת ונרד שוב, נתנדנד קדימה ואחורה, נעלה ונרד בקצב שנוח לנו. אנחנו יכולים לעלות עד למעלה או רק לעלות קצת. לעלות קצת ולרדת, או לעלות ממש עד הסוף, להישען ולרדת. שימו לב איך הגוף שלכם מבקש מכם את התנועה הזאת, כשהעיניים ממוקדות. ולאט לאט לאט תחזרו לשבת, תניחו את שתי הידיים על משענות הכיסא אם יש לכם, ואם לא, אז על הכיסא. נבחר נקודת מבט מאוד רחוקה וגבוהה, נשען קצת ונתיישב בנוחות, נצמד אל המשענת. ואז שוב, נשען קצת ונצמד אל המשענת. אם משהו לא נוח לנו בכיסא או לא נוח לנו איפה שאנחנו יושבים, נסדר, שיהיה לנו הכי נוח. נשען, נתיישב, נשען, נתיישב. נרגיש את הגוף נח. נצמיד כפות ידיים. נבחר איזושהי נקודה על כף היד. נתמקד בה, נרחיק ונקרב כמה שנוח לנו. נעלה ונוריד. נסובב קצת את כפות הידיים לצד אחד, כשאנחנו עדיין אוחזים באותו מבט, וגם לצד השני. העיניים על כף היד, ואנחנו ככה נראה כמה רחב בא לידיים שלנו להיפתח בתוך התנועה הזאת. אם הן רוצות לעשות את התנועה הזאת עדינה וקטנה, או גדולה ורחבה, כשהעיניים כל הזמן על כף היד, וככה נשחק כמו בדואט עם נקודה אחת על כף היד שלנו. נכיר אותה טוב טוב, נראה אותה כמו שאף פעם לא ראינו אותה. כאילו היא מרכז העולם עכשיו, ורק בה אנחנו מתבוננים. ואנחנו משקיעים בה את כל המבט שלנו, מקרבים, מרחיקים, מסתכלים מהכיוון הזה ומהכיוון השני. וואי, ואיך הקמת הזה שפה באגודל שלי נראה, כשאני מסתכלת עליו מזווית כזאת וממרחק כזה. נגלה משהו חדש גם על התנועה וגם אולי על איזושהי נקודה בכף היד שלנו. ולאט לאט נרחיק את כפות הידיים. נסתכל על אותה נקודה, ניפרד לשלום, נרחיק את המבט, נפריד את המבט, נצמיד ידיים אל החזה, ונרגיש את מה שקורה בגוף. נרגיש מה השתנה בגוף נראה לי רבע שעה, 20 דקות אולי שתרגלנו. מה השתנה מבחינת טמפרטורה, מבחינת נינוחות. אם יש שינויים, כל שינוי שיש בתחושה, גמישות, תחושה של זרימה או של זרמים בגוף. וגם שימו לב מה קורה בעיניים. ובואו תחזרו להסתכל על אותה נקודה ראשונה שממנה התחלנו. תרגישו את העיניים. תרגישו אם כשאתם מסתכלים עליה אולי יש הפרשות, אני מרגישה. שימו לב אם אצלכם יש הפרשות מהעיניים, אם אתם מנגבים הפרשות, זה סימן ראשון שעשיתם משהו טוב, שעבדתם נכון באופן שפינה פסולת מהגוף.
אבל שימו לב בכלל למפתח של העיניים, איך העיניים מרגישות כשהן מסתכלות על אותה נקודה ראשונה. אם הן מרגישות יותר פתוחות, יותר נינוחות, יותר קלות, כל דבר אחר, שימו לב לתחושה. אחר כך שימו משקפיים, מי שעם משקפיים, תראו את ההבדלים, תרגישו אם משהו נראה שונה או מרגיש שונה עם המשקפיים. ואתם מוזמנים לשתף בצ'אט. מוזמנים גם לקחת לגימת מים ואולי רגע עוד להרגיש את הגוף. לפעמים זה לוקח זמן להרגיש את הדקויות האלה. שימו לב לגוף אם הוא רוצה איזושהי התרווחות חדשה, איזשהו ארגון מחדש של הישיבה. ועד שתשתפו בצ'אט אני אשתף אתכם מה התרגיל הזה עושה בגוף. אז אמרנו שהעיניים הן נמצאות בעצם מעל כל המערכת. הגמשנו את הכתפיים, את העומס שמפריע לזרימת דם טובה במערכת הראייה. הגמשנו מפרקים שמשפיעים דרך המפרקיות שלהם עד העיניים. הורדנו עומס מהעורף שגם משפיע על זרימת דם אל מערכת הראייה, אבל גם כל תנועה שעשינו, בעיקר התנועה הזאת עם המבט של העין, כשאנחנו זזים, חוצים את קו האמצע שלנו, כל תנועה שהמבט ממוקד ואנחנו זזים מימין לשמאל, תורמת ליצירה של קשרים חדשים במוח למערכת הראייה. וזה אחד הדברים באמת הקסומים והיפים של המוח האנושי, של הגוף האנושי. אני ממש אשמח אם תשתפו, אפילו במילה, על שינוי שאתם מרגישים בעקבות התרגול, אם יש כזה. מה שעוד יכול לקרות, זה שיש כאן כאלה שפתאום רואים קצת יותר עכור, קצת פחות ברור. אם יש כאן כאלה, כמובן שתשתפו אותי, ומה זה הדבר הזה שיכול לקרות, שפתאום אנחנו רואים קצת יותר מטושטש בעקבות התרגול? אז זה כמו שאנחנו באים אל המחסן ומתחילים לשפשף, לשפוך מים ולנקות, והדבר הראשון שקורה זה שהלכלוך צף כלפי מעלה, ואנחנו צריכים לסיים ולנקות אותו החוצה. לפעמים אנחנו מפסיקים באמצע תרגול, כשהראייה קצת עכורה, זה אומר שהתחלנו תהליך, הלכלוך עלה, צף, ומה שצריך זה לסיים את הניקוי, להמשיך לנגב, להמשיך גם בעיסוי, כדי לסיים לנקות את שאר ההפרשות בעיניים. אז אני מבינה שאין פה מי שרואים קצת יותר מטושטש, אני כן רואה מי שמנגבים קצת סביב העיניים, אז אני אומרת אם תרגלתם ויש הפרשות, לחות, או לפעמים זה מרגיש כמו חול, לפעמים זה מרגיש כמו חול שמעתי אתמול, אבל כמו משהו דביק כזה שמתנקה, לא מרגישה משהו שונה, זה בסדר גמור. הדבר המרכזי שאנחנו מחפשים להרגיש זה תחושת רווחה בגוף. זה שהגוף יותר נינוח, שהגוף יותר מרווח. כשהגוף יותר נינוח, אז כל מה שמערכת הראייה בעצם מושפעת ממנו, עובד באופן תקין. שואלים אותי כמה פעמים מומלץ לתרגל, אז כמה פעמים מומלץ לתרגל זה משהו שאני בונה ומתאימה בתוכניות אישיות למי שמגיעים אליי. אני לא יכולה להגיד לך כמה מומלץ לך לתרגל בלי שאפילו ראיתי אותך. אז מי שרוצים להמשיך לתרגל, אני מציעה פגישות אבחון. בפגישות אבחון אנחנו בודקים מה המצב, מה אתם רוצים לשפר, כמה זמן אתם מתמודדים עם אותה בעיה, אנחנו בודקים אם יש בעיות כאב נוספות ואת הקשר שלהם למערכת הראייה, ואנחנו נרצה להקל גם על הבעיות כאב האלה. בתוך התוכניות
שאנשים מגיעים ממש לשפר את הראייה, תוכניות של 10 שבועות, הרבה פעמים אנחנו מגלים שיש איזושהי בעיית כאב שלא היינו מודעים לקשר בינה לבין מערכת הראייה. תמיד אני שואלת, יש איזשהו כאב כרוני, אתם סובלים מאיזשהו כאב? אבל לדוגמה הגיעה מישהי שאמרה לי, אני בן אדם בריא והכל תקין אצלי ואני אישה בריאה, והיא באמת אישה בריאה, אבל מה מסתבר? שהיא סובלת משחיקת שיניים בלילה. בלילה היא סובלת משחיקת שיניים, והשחיקת שיניים הזאת יוצרת כאב לא רק בלסת, אלא מתח שמשפיע עד לעין על מערכת, ומשפיע על מערכת הראייה. ומה שעשינו תוך כדי תהליך, חוץ מלשקם את סביבת מערכת הראייה, זה גם לעזור לה לפתור את הבעיה של השחיקת שיניים בלסת. ונמצאת פה שלומציון, שהזכרתי אותה בהתחלה בתור קולגה. כשיש בעיות של שחיקת שיניים, כשמגיעים אליי לשיפור של הראייה, אני מציעה להכיר גם את שלומציון. בתוך תהליכים איתי אני נותנת גם מפגש עם איש מקצוע נוסף כשיש בעיה שכזאת, שאני לא מומחית לפתור אותה, אבל ברור לי שהיא משפיעה על מערכת הראייה. אז בתוך תוכניות כאלה כלולה גם פגישה עם איש מקצוע נוסף כשיש צורך. ואם רוצים להתחיל לתרגל בקטנה, כי זה עושה תחושה טובה לגוף, אבל עדיין לא מבינים לעומק מה בדיוק רוצים לשפר ואיך, אפשר להתחיל מקבוצות תרגול של חצי שעה בשבוע. יש 3 פעמים בשבוע קבוצות תרגול באונליין. את מה שעשינו עכשיו כתרגיל אנחנו עושים לאורך זמן, וכמו שאנחנו הולכים ליוגה ורואים תוצאות לאורך זמן, ככה גם בקבוצת תרגול, גם חצי שעה בשבוע, זה תהליך שאפשר לראות ממנו תוצאות, ואנשים תוך כדי מפגש אומרים, העין מרגישה יותר טוב, הגוף מרגיש יותר טוב, וזה חצי שעה שבנויה. אפשר להצטרף גם ליותר מפעם בשבוע, לפעמיים בשבוע. פעמיים בשבוע, חצי שעה, זה דרך מצוינת להתחיל כדי ממש לחזור לראות יותר טוב. ולמי שממש מוכנים לעשות צעד, מוכנים להוריד משקפיים, חשבתם על ניתוח והבנתם שזה לא בשבילכם, בדקתם את האפשרויות ואתם לא רוצים לחיות עם משקפיים, אתם יודעים שאתם לא רוצים לחיות עם משקפיים, ואתם מוכנים להתחיל במסע הזה בדרך הזאת, שהיא דרך שהיא משקמת גם את הגוף וגם את מערכת הראייה. אז אני מזמינה לפגישות אבחון. הפגישות אבחון האלה הן בלי תשלום. בפגישות אבחון אנחנו מתאימים לכל אחד את התוכנית שמתאימה לו במדויק. אם יש בעיות כאב כרוני שאתם יודעים עליהם, כבר מראש אני מתאימה את האיש מקצוע שיעזור לנו לפתור את אותה בעיה, שיתמוך בתהליך. תוך כדי התוכניות האלה, מי שמשתתפים בתוכניות מקבלים גם שיעורי נשימה, השתתפות של חודש בשיעורי נשימה, אצל קולגה אחר שלי, צבי דיגידיז. הנשימה גם מגמישה את המוח, וגם בשלב מסוים אנחנו עובדים עם הנשימה לטובת מערכת הראייה, ושיעורי הנשימה ממש עושים הכנה טובה לעבודה שאנחנו עושים בהמשך עם מערכת הראייה. אז שוב, אם מעניין אתכם לעשות עבודת עומק, אני תמיד אומרת, קודם כל, אם אתם אנשים שמאמינים ביכולת הגוף לשיקום, אם אתם אנשים שמעדיפים לשקם את הגוף בדרך שלכם, ולא להיעזר בניתוח, אם אתם מאמינים שאנחנו לא חייבים להיות תלויים במסגרת ובזכוכיות, ושאם יש דרך טובה אז עדיף בלי. יש אנשים שמאוד נהנים מהמשקפיים, ואני אומרת, איזה יופי, תהנו, וכאילו כל מה שעושה לנו טוב, אני בעד. נשים שאוהבות את האסתטיקה, שמרגישות שזה עושה אותם ככה עוד דרך להרגיש יפות ולהרגיש טוב, אז אני בעד. יש אנשים שהמשקפיים נותנים להם ביטחון, שהם כל כך רגילים למשקפיים, שבלי משקפיים הם מרגישים חסרי ביטחון, ורק המחשבה על להוריד משקפיים, הם צריכים לעשות תהליך מאוד ארוך כדי להקל את הרעיון הזה. אז אם אתם כאלה, אתם יכולים להמשיך להגיע להרצאות, ולתרגל, ולהרגיש, ולבדוק אם זה עושה לכם טוב. אתם יכולים גם להגיע לשיעור היכרות של חצי שעה,
לראות איך זה מרגיש חצי שעה רצופה, שיעור היכרות ובלי תשלום. וכמובן ההרצאות שאני עושה אותן כל הזמן, אתם תקבלו גם עוד הזמנות, אתם תראו בביז, יש עוד הרצאות פתוחות, למי שמתחילים להכיר ולהתיידד עם הרעיון שאפשר להוריד דרך משקפיים, להוריד בדרך טבעית משקפיים. יש פה אנשים שהם הולכים איתי הרבה זמן, שאני רואה את השם ואני מחייכת ואני אומרת, כבר שנתיים אנחנו נפגשים פה בהרצאות האלה או יותר, ואתם מוזמנים תמיד לקבל פה כלים, לנסות אותם בעצמכם, והדגש הכי חשוב שלי, שאם אתם לוקחים תרגילים ומנסים אותם בבית, אז הדגש שנתתי בהתחלה, בבקשה, הוא כלל של לא מתרגלים בלעדיו. הראשון זה הנוחות של העיניים, שהעיניים ממוקדות ונוח להם, ואנחנו לא במאמץ. אם העיניים מתאמצות להתמקד, אנחנו יכולים ליצור מתח, ליצור כאב שלא התחלנו איתו את התרגול, וחבל. אז רק כשהעיניים נינוחות. אנחנו יכולים להישען, אנחנו לא חייבים שהעיניים יהיו ממוקדות באופן שהן רואות חד, אלא ממש בנינוחות. אפשר לתת לעפעפיים להיסגר קצת ולהיות בתוך זה עם עיניים במנוחה. הכלל השני נוגע לגוף, וזה אותו דבר. כשאנחנו מתחילים לזוז עם הגוף, מתעורר כאב שהגוף השתיק כדי שנוכל לקום היום בבוקר עם חיוך ולעבוד ולעשות את מה שרצינו. אז הגוף כל הזמן מרדים את מה שעלול ליצור כאב בגוף, אבל כשאנחנו מתחילים לזוז, אז הגוף אומר, הנה, מקשיבים לי, והכל מתחיל להתעורר, כל מה שיושב, וככה אנחנו כל היום בכלל לא שמים לב. וכשמתחיל להתעורר כאב, אני מבקשת לעבוד רק בטווח שמייצר כאב פותח, שהגוף אומר, טוב לי, בא לי מזה עוד, התנועה הזאת מייצרת רווחה. אז זה רווחה לעיניים ורווחה לגוף. זה תשומת לב גם לקצב של התנועה, גם לטווח של התנועה. אם אני אעשה יותר מדי ימינה, זה כבר יכאב לי. אם אני אתרגל מהר מדי, תהיה לי סחרחורת. אז ההקשבה גם לקצב, גם לטווח התנועה וגם למשך זמן התנועה. לפעמים תרגול של 20 שניות הוא מאוד אפקטיבי, יותר מתרגול של 20 דקות. רוב האנשים חושבים ככל שאני אתרגל יותר זמן אני ארוויח יותר, ואני רוצה לגלות לכם מתרגול לתרגול, מקורס לקורס שאני מעבירה, שתרגולים קצרים והם מאוד מאוד אפקטיביים, תרגול של בין חצי דקה ל2.5 דקות, הוא נותן אפקט מאוד משמעותי, בטח כשהתרגולים האלה פזורים לאורך היום. אז שאלה אותי מזל מטלון כמה זמן לתרגל, אנחנו מתאימים את זה לשגרת חיים שלכם בכל תוכנית, אבל ההמלצה היא כמה שיותר תרגולים קצרים במהלך היום. אז הגוף גם מטמיע לעצמו תנועה, והשינוי הרבה יותר מהיר. אז אם לקחתם מפה איזשהו תרגיל, אני מציעה לכם לנסות לתרגל אותו בקטנות. כשאתם מחזיקים את המטאטה ביד בסוף היום וככה עושים סדר בבית, אפשר רגע להתמקד, לזוז, לעשות תנועה כזאת נעימה לגוף, ולהמשיך. לפני שאתם נוהגים, בסוף פגישה מול המחשב, כל מיני מקומות קטנים כאלה שאפשר להכניס את התנועה הזאת בקטנות. אז אני סיימתי. אם יש שאלות, מוזמנים גם לפתוח מיקרופונים ולשאול. אני אשים לכם פרטים בצ'אט להצטרפות לקבוצת תרגול, ומוזמנים לשאלות. היה מעניין, תודה. תודה רבה. תודה שבאת, סימה. תודה רבה על התרגול. תודה שבאת, תמי. על כל ההסברים מסביב, בהחלט מועיל. בשמחה ובאהבה. וואו, נעלמתם. רגע. אז תודה גם לכם שבאתם. רגע אחד, אני אשים לכם את הקישור לקבוצה. היה מאוד מעניין. תרגול. תודה רבה. כן, אשמח לשוחח איתך על זה. בשמחה. כן. בשמחה, בשמחה. שנייה אחת. מי שרוצה את הקישור מוזמן
להישאר רגע. ורד, אני מפסיקה את ההקלטה. תודה רבה.